אבא כפרה עליכם. תודה חברים. תודה, אל תגזימו, החיוכים האלה מיותרים. תודה רבה, עוד קצת כפרה עליכם. סדר שלנו, יושב. תודה רבה, מספיק. חברים, אני רוצה להגיד, לא, לא, חברים, אני מבקש, אני סתום את הפה, תולעת. אתה רוצה לעשות אגרטל? זהו. אני רוצה להגיד לכם שאני שמח להציג בפניכם את חבורת הזמר של העובדים, שכל ההסתדרות. אני רוצה להציג לכם את הקולניות. צילה, שהיא מפוטרת מבגיר, רק עוד לא קיבלה מכתב, לכן היא אופטימית. אנחנו רואים את גילה, שהיא גם מפוטרת ממפעל בצפון, והיא דווקא מחייכת, כי המכתב אליה בדרך רק עכשיו. ואנחנו רואים פה את רינה, שמחייכת כי היא מקבלת דמי אבטלה, רק היא לא מבינה שבחוק החדש זה אומר להיגמר לה. אז וואחד זו סלטה! הבוקר בא, הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע, נצא כולם ונחריש שביתה. נשבית באופן פתאומי, את הביטוח לאומי. נשבית הנגב ונתים חבל, עד שנרוויח פה בחברת חשמל. שלוש ארבע, נצא כולם. נסגור מפעל ועוד נמה נחלוק את המדינה. מי שקובע זה רק המשקל, ובשבילי זה כל כך קל. אני מחייך אליכם משלטים, ומה אכפתם לכל המובטלים. שרים, נשבית מורים, נשבית ההורים. מה שחרפו פה זה רק העוקים, ולי מזמן אין אלוהים. כי בדרום פה יום סוגרים מפעל, אבל אני אניס, כי אני מסגל. היי, היי, שלוש, ארבע, תבוא מחר, היי, כי היום שביתה. היי, היי, שלוש, ארבע, תבוא מחר. תודה רבה, תודה רבה כפרה, תודה רבה לכל הבנות. תרביצו את קיבה, תרביצו. אלבוג, חלב דיבוק. תודה רבה. תודה רבה, טיסט נראה לכם. אפשר לקנות את הדיסק, את ה-DVD ואת התקליט. וחנויות של החברה הזאת ששוכים עליו. תודה רבה.